שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד וובינר של Science Abroad. אם חלקכם במקרה לא מכירים את הפעילות שלנו, אז אני שמחה לספר לכם שאנחנו עושים וובינרים באופן קבוע כחלק מהפעילות הרחבה יותר שאנחנו מפעילים, שמחברת בין מדענים ישראלים בחו"ל ובישראל, ונעשית בתמיכת המרכז לקליטה במדע והאגף לעידוד יזמות עסקית של משרד העלייה והקליטה. אז אם אתם כאמור פחות מכירים אותנו ואת הפעילות שלנו, אתם לא רשומים אלינו באתר, זו הזדמנות מצוינת להירשם ולהצטרף. יש לנו פעילות מאוד נרחבת במרכזים, בקמפוסים המובילים בעולם, שנמצאים באמת בכל מיני אוניברסיטאות מאוד בולטות. כל המידע על המרכזים שלנו, על התחומים שאנחנו פועלים בהם, ממש נמצא באתר. יש לכם כבר לינק מתחת לוידאו, אז למי שמתעניין או רוצה לראות פרטים נוספים, אתם יכולים להיכנס וללמוד עלינו דרך שם. חוץ מזה, אני גם אספר לכם שהוובינר הזה מוקלט, שזה אומר שאתם תוכלו לצפות בהקלטה שלו בפייסבוק כבר בערב, זאת אומרת, ברגע שאנחנו נסיים את השידור עם דוקטור הדר אמיר, או בעוד מספר ימים, באתר שלנו זה יהיה שם גם. אז הערב, כמו שכבר בעצם אמרתי, נמצאת איתנו דוקטור הדר אמיר, אנחנו מאוד שמחים לארח אותה. אני אספר עליה בקצרה, אני אספר בקצרה על מה אנחנו הולכים לשוחח היום, ואני אתן אחרי זה לדוקטור אמיר להמשיך משמה. אז דוקטור הדר אמיר בעצם סיימה תואר שלישי במדעים ולימודי רפואה באוניברסיטת בן גוריון בנגב. אחר כך היא השלימה התמחות במילדות וגינקולוגיה בבית החולים איכילוב, והשלימה פוסט-דוקטורט במחלקה לרפואת הפוריות באוניברסיטת קליפורניה, סן דיאגו, ארצות הברית. דוקטור אמיר עוסקת במחקר בסיסי וקליני בתחומי תאי הגזע והפריון, והיא גם מרצה בחירה קלינית באוניברסיטת תל אביב. היא משמשת כרופאת פריון בחירה, מנהלת המרפאה לרפואה מגדרית ומרכזת תחום תרומת ביצית במכון הפריון, המרכז הרפואי תל אביב על שם סורסקי איכילוב. חוץ מזה, היא גם חברה בוועד של החברה לרפואת להט"ב של הר"י, שזה ההסתדרות הרפואית בישראל. והוובינר שלנו הערב, למי שפחות שם לב לפרטים הפרסומות, יהיה השפעות של הטיפולים להתאמת מגדר על הפוריות והאפשרויות לשימור פריון באוכלוסייה הטרנסג'נדרית. אז בואו נעשה שנייה אישור קו, רק כדי שנהיה בטוחים שכולם מבינים. טרנסג'נדר זה אדם שהזהות המגדרית שלו שונה מהמין שנקבע לו בלידה. מה שאומר שיש לו דיספוריה מגדרית. ודיספוריה מגדרית מוגדרת כלחץ ומצוקה משמעותיים הנובעים מאי התאמה זו. טיפולים הורמונליים וניתוחים להתאמת מגדר ניתנים לשם הקלת הדיספוריה המגדרית על ידי שינויים פיזיולוגיים התואמים למגדר הנקבע על ידי האדם עצמו. בכל אופן, וזה כאמור מה שנדבר עליו הערב, ההתערבויות הרפואיות האלה יכולות להשפיע באופן שלילי על הפוריות. אז תודה רבה שהצטרפתם. אני אומרת, כמו בכל וובינר שלנו, אנחנו מאוד מאוד מחכים לשאלות שלכם, אתם מוזמנים לשים אותם. הדרך לשאיר את השאלות שלכם היא כאן, מתחת ללינק שאתם רואים דרכו את השידור, אפשר להגיב דרך המשתמש שלכם בפייסבוק, אז אתם מוזמנים להגיב את השאלות תוך כדי כבר שההרצאה מתנהלת, ואנחנו מעבירים אותה בעצם בסוף ההרצאה. אם יש איזושהי בעיה, אפשר גם להעביר לנו בפרטי. אנחנו רואים גם הודעות פרטיות שאתם שולחים לנו דרך העמוד. אז תודה רבה שוב פעם, והדר, אני מעבירה לך את השרביט, את מוזמנת לקחת את הבמה. הדר, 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 שנייה אחת, את במיוט. את צריכה להוריד את המיוט, ואז נשמע אותך. רגע. שנייה אחת, אנחנו לא שומעים את הדר, משום מה. הדר, חכי איתי שנייה, אני משום מה עדיין לא שומעת אותך. רגע. עכשיו? עכשיו מצוין, עכשיו אנחנו... בסדר, הסתדרתי. תודה. אוקיי, אז תודה רבה על ההצגה הנפלאה והמדויקת. באמת ב-45-50 דקות הבאות אנחנו נשוחח קצת על רפואה טרנסג'נדרי עם זומינג באמת לפוריות ושימור פריון בקרב המטופלים הטרנסג'נדרים. אז תומאס ביטי נולד עם עברי רבייה נקביים. בערך בגיל 10, הוא החל להרגיש שהמגדר שנתנו לו בעת שהוא ילד שונה ממה שהוא מרגיש. זה לא מנע ממנו לגשת לכמה תחרויות של מלכת יופי בהוואי.
הוא בסוף שנות העשרה שלו, לקראת שנות העשרים ועלה, הגדיר את עצמו והתאים את עצמו למגדר שבו הוא הרגיש, אליו הוא הרגיש שייך, כגבר טרנג'נדר, והוא ניסה למלכת יופי. בגלל שהיו לה בעיות פוריות, הוא החליט להיקלט להיריון בעצמו, ובצורה של הזרעה על ידי זרע תורם, הוא נקלט להיריון וילד פעמיים. לאחר מכן הוא התגרש מאותה מלכת יופי, התחתן עם מלכת יופי אחרת, וגם לה, בדרך של הזרעה, הוא ילד ילד נוסף, וכאשר שאלו אותו בתור הגבר הטרנג'נדר הראשון שילד ילדים, אז בעצם מה אתה? אתה אמא או אבא? הוא ענה, אני השתמשתי בעברי הרבייה הנקביים שלי להפוך ולהיות אבא. אז בואו נדבר קצת על הגדרות. סקס זה מונח מין, סקס זה מונח שכאשר אדם נולד או בטרם לידתו, פרנטלית או בזמן הולדתו, הוא מוגדר כזכר או נקבה על פי הרכב הכרומוזומלי שלו או האנטומיה שלו. ג'נדר אידנטיטי זה התחושה הפנימית של בן אדם, האם הוא גבר, האם הוא אישה או משהו על הרצף. כאשר ג'נדר אקספרשן, ביטוי מגדרי, זה איך אדם מציג את עצמו מבחינת לבוש, מבחינת אקססוריז וכדומה, כדי שהצד שמסתכל עליו, כדי שהקהל, האנשים האחרים שמסתכלים עליו, יקלטו אותו על פי המגדר שהוא רוצה ומרגיש בו נוח. וג'נדר אוריינטיישן זה אל מי אותו בן אדם נמשך מינית. האם הוא נמשך לבני מינו, ואז הוא חד מיני, או האם הוא נמשך למין הנגדי לו. כאשר יש לנו חוסר התאמה בין הסקס שהוגדרנו קרוב ללידה או אחרי הלידה, עקב ההרכב הכרומוזומלי או אנטומי שלנו, כאשר יש אי התאמה בין הסקס לבין הזהות המגדרית, התחושה שאיך אנחנו מרגישים את עצמנו, אין התאמה בין שני הטרמינולוגיות האלה, בין הסקס לבין הזהות המגדרית, האדם חש מצוקה, לחץ, קושי מאוד גדול, והמצב הזה נקרא דיספוריה מגדרית. דיספוריה מגדרית זה אותו דיסטרס, המצוקה, הלחץ העמוק, כאשר אין התאמה בין הסקס שהבן אדם הוגדר על ידי אחרים, לבין ההגדרה המגדרית שלו עצמו, כלפי עצמו. אז טרנג'נדריזם זה בעצם מטריה גדולה שמכילה בתוכה אנשים שהזהות המגדרי שלהם, או הביטוי של איך הם מציגים את עצמם ואיך הם רוצים שהמגדר שלהם ייקלט על ידי הסביבה, לא תואם את איך שהם מוגדרו בלידה. כאשר זה לא מצב בינארי, זה לא שיש לנו בן אדם שמגדיר את עצמו, או רק מצבים שבן אדם מגדיר את עצמו כגבר או כאישה, אלא זה יכול להיות כל דבר על פני הרצף. חוסר הגדרה, הגדרה שהיא משתנה וכולי. זה מצב שהוא נון בינארי. כאשר טרנס-סקסואליזם זה מונח היסטורי, שבעצם כלל את אותם אנשים שעושים פעולות התערבויות, רפואיות, לפעמים בלתי הפיכות, בכדי שהרצון שלהם למגדר שהוא שונה ממה שהוגדר, אכן יצא לפועל, בין אם זה כל מיני טיפולים תרופתיים, או בין אם זה ניתוחים, או בין אם זה דברים שונים, כדי שבאמת יקלטו אותם איך שהם רוצים. כאשר אנחנו מדברים על אישה או נערה טרנג'נדרית, זו בעצם אישה שהוגדרה בלידה שלה כזכר, מה שפעם כונה male to female, זכר לנקבה. היום אנחנו כבר לא משתמשים במונחים האלה. בעוד גבר או נער טרנג'נדר זה מצב של גבר שהוגדר בלידתו על פי איברי הרבייה או כרומוזומים או אנטומיה כנקבה. אבל זהו גבר, מה שבעבר כונה female to male. השכיחות בעולם נע, יש כאן הרבה מאוד חוסר ודאות, אבל נע בממוצע
בערך ל-0.6%, כאשר יש פרסומים שונים כתלות במדינה ובתרבות בין 0.5% ל-3%. היחס בעבר בין נשים טרנסג'נדריות לגברים טרנסג'נדרים היה או פורסם כ-10:1, היום אנחנו יודעים שזה ממש לא כך, לפני בערך שנה, שנתיים באירופה אמרו שזה 3:1, זאת אומרת 3 נשים טרנסג'נדריות לגבר טרנסג'נדר אחד, היום אנחנו יודעים שככל הנראה היחס הוא 1:1. האתיולוגיה לא ידועה בכלל, יש כל מיני היפותזות על כל מיני אלמנטים ביולוגיים, על אלמנטים גנטיים, על חשיפה הורמונלית שונה כשאנחנו עדיין עוברים בתוך רחם ממנו, האם נחשפנו לרמות גבוהות של טסטוסטרון, שזה ההורמון הזכרי, או לא. כל מיני אי-יציבויות הורמונליות, עוד פעם, בהורמונים הנקביים והזכרים במהלך החיים שלנו, פקטורים סביבתיים שונים, לחצים שונים, אבל בתכלס, אף אחת מההיפותזות הזו, האלה לא נמצאה כאתיולוגיה בלעדית, ואנחנו לא יודעים מה האתיולוגיה. שמה שחשוב לי לציין, ואם אני ארצה שמההרצאה הזו ניקח מספר מסרים איתנו הביתה, זה המסר הראשון והכי חשוב של ההרצאה שלי, שהיום על פי החברה הפסיכיאטרית האמריקאית, ועל פי החברה לרפואת טרנסג'נדרים, כל הווריאציות המגדריות למיניהם, והדיספוריה המגדרית שנובעת מחוסר ההתאמה בין מה שהגדירו אותנו למה שאנחנו, היא לא הפרעה נפשית. היא בעבר נכללה בספר של הפסיכיאטרים, ב-DSM, אם מישהו מכיר, כהפרעה נפשית. היום העניין הזה הוצא לחלוטין, וכל הישונות של המגדר והלחצים שנובעים ממנו לא כלולים יותר כהפרעות נפשיות. וזה אולי המסר הכי חשוב לי כאן בכל ההרצאה הזאת. ישנם טיפולים והתערבויות שונות רפואיות במטופלים הטרנסג'נדרים והם מרובים. אני ככה אנסה לגעת בהם קצת יותר כמבוא לחלק שאני אדבר עליו יותר. דבר ראשון זה תמיכה רגשית, זה לא דבר מחויב דרך אגב, או לפחות בדרך לא להיות מחויב לשם התחלה והמשך של התאמות מגדריות, אבל רוב המטופלים צריכים סיוע ועזרה מנטלית, וזה לא פלא, כי זה דבר שהוא לא קל, גם לא היום בחברה שיותר נפתחת ויותר חשופה. טיפולים שהם טיפולים הורמונליים להתאמת מגדר, וטיפולים ניתוחיים. הטיפולים ההורמונליים נגזרים מגיל המטופל. כאשר אנחנו מדברים על מטופלים שהם טרם הגיעו לבגרות המינית שלהם, זאת אומרת, לא הופיעו להם עדיין סימני המין המשניים שמופיעים בגיל העשרה המוקדם, ובעצם הופכים אותנו, על פי עצמנו ועל פי הסביבה, לנערים או נערות. כאשר אנחנו, המצב הזה נקרא פרה-פיוברטל, לפני הבגרות, כאשר אנחנו מדברים על טרנסג'נדרים או מטופלים שהם טרם ההתבגרות, עדיין לא הופיעו סימני המין המשניים, המטרה הראשונה שלנו זה למנוע את התפתחות הסימנים המשניים, כדי שלא תהיה התנגודת הזאת, שלא יהיה החוסר התאמה בין מה שהמטופל מרגיש לבין איך שהסביבה קולטת אותו, וזה ימנע ויפחית את הלחצים, את המועקה, את העצב הגדול אצל המטופלים, מה שמקודם כינינו דיספוריה מגדרים. החומר שאנחנו נותנים למי שמכיר זה GnRH אנלוג או דקאפפטיל או בלוקרים, זה בעצם חומר שבאופן הרגיל הפיזיולוגי משתחרר מההיפותלמוס ואחראי על כל שפעול הציר, הציר של היפופיזה, של היפותלמוס, היפופיזה והגונדות, שזה השכים או השחלות, ובעצם מכניס אותנו לגיל ההתבגרות, כי זה גורם
לעברי המטרה, לשחלות או לאשכים, להפריש את הורמוני המין. אז המטרה בגילאים המוקדמים האלה, או טרם הופעת סימני המשניים, המין המשניים, זה לבלום אותם, לעצור אותם. וזה אנחנו עושים על ידי הבלוקרים האלה. בגיל מאוחר יותר, או במצבים שהמטופלים כבר מגיעים בגיל מאוחר יותר, מה שנקרא פוסט-פיוברטל טרנג'נדר, זאת אומרת, הם כבר בשיא או אחרי גיל ההתבגרות, וסימני המין המשניים הופיעו, אז אנחנו מטפלים בהורמונים להתאמת מגדר. בעבר זה נקרא קרוס-ג'נדר הורמון, זה היום אנחנו פחות משתמשים במונח הזה, אלא בהורמונים להתאמת מגדר. כאשר אם מדובר בנערים או גברים טרנג'נדרים, שאני מזכירה, זה אנשים שיש להם עברי מין או עברי רבייה נקביים, רחם, שחלות וכולי, אבל הם גברים לכל דבר, הטיפול הוא טסטוסטרון, שזה הורמון המין הזכרי. כאשר אנחנו מדברים על נערות או על נשים טרנסג'נדריות, ואני מזכירה, יש לנו עברי רבייה זכריים, אשכים וזרע, הטיפול בהם יהיה באסטרוגנים, שזה הורמון המין הנשי, ובאנטי-אנדרוגנים. במקרה הזה אנחנו צריכים גם להוסיף אנטי לאנדרוגנים, אנטי להורמונים הזכריים, מכיוון שההורמונים הזכריים הם מאוד פוטנטיים, הרבה יותר חזקים בעבודה שלהם מהאסטרוגנים, ולכן בד בבד עם מתן האסטרוגנים, שזה הורמון המין הנשי, אנחנו חייבים גם לעצור ולחסום את הפעולה של הטסטוסטרון והאנדרוגנים האחרים, ולכן נותנים אנטי-אנדרוגנים. ככה שלמטופלים פרה-ביוברטליים, צעירים, שהמטרה שלנו היא למנוע את הדיספוריה המגדרית וסימני המין המשניים, אנחנו נותנים בלוקרים. למטופלים, הם כבר פוסט-פיוברטליים, כבר יש את סימני המין המשניים, אנחנו נותנים, על פי הצורך, לפי התאמת המגדר, את ההורמונים להתאמת המגדר. הניתוחים הם רבים ומרובים, וזה מאוד תלוי במה המטופל או המטופלת רוצים, הם לא מחויבים, יש הרבה מטופלים שלא, או מטופלות שלא מנותחים, יש כאלה שמנותחים בחלק מהניתוחים שאפשר להציע להם, וזה ניתוחים שהם מכף רגל ועד ראש, ניתוחים רבים, אם אנחנו מדברים על תלוי במגדר שרוצים, על נישוי פנים וניתוחים שונים בפנים, על ניתוחי גולגורת, על שינוי, על ניתוחים במיתרי הקול, להתאמת הקול, על הגדלת חזה או להבדיל מסטקטומי, הסרת חזה, ניתוחים לעצירויות של ההיקף, של המותניים, ועוד חיינה וחיינה ניתוחים. מה שלי חשוב יותר להדגיש זה את הניתוחים התחתונים שקשורים עוד פעם לעברי המינה ועברי הרבייה, כי זה אחרי זה יקשר אותנו לנושא של פוריות. אז אם אנחנו מדברים על נשים טרנג'נדריות, אנחנו מדברים על הסרת איבר המין הזכרי ובנייה של נרתיק, בנייה של וגינה ווולבה חיצונית, שזה בעצם הפוט ואיבר המין החיצוני הנקבי. ואם אנחנו מדברים על גברים טרנג'נדרים, אז אנחנו מדברים על הסרת רחם ותפולות, שזה השחלות והחצוצרות דו צדדי, ובנייה ושחזור של איבר מין זכרי. הרבה מהמטופלים לא יבחרו בניתוחים הללו, חלק יבחרו בחלק מהניתוחים, כמו לדוגמה רק הסרת רחם ותפולות, בלי שחזור נוסף וכולי, ובאמת המגוון פה הוא מאוד גדול. ואחרי ההקדמה הקצרה הזאת, ככה להיכרות עם הנושא, אני רוצה שנצלול יותר לעניין של פוריות, פריון ובניית משפחה. אז ככה, ברוח של החודש המקסים האחרון לקהילת הלהט"ב, שאני שייכת אליה גם מבחינה, וגאה להיות, גאה תרתי משמע, להיות שותפה לה, גם מהצד של הרופא וגם מהצד האישי שלי, אני רוצה לומר ולהדגיש שיש משפחות שונות, אין הגדרה היום מהי משפחה או מהי משפחה נכונה כמו המשפחה המסורתית בעבר. הורות, גם העניין של הורות זה דבר של, הוא מאוד רחב, ויש לנו הוריות מסוגים שונים. בהרצאה שלי, מעצם היותי מסתכלת על
פריון ופוריות, אנחנו נדבר על הורות ביולוגית, אבל לזכור שיש הוריות ומשפחות שהם לאו דווקא מכילים הורות ביולוגית. אז כאשר אנחנו באים ומתחילים לדון על פריון ועל פוריות אצל בני אדם או פרטים שונים, השאלה שלנו הראשונה, שהתחילו להיכנס טרנג'נדרים אלינו ושהתחלנו לדסקס על הנושא הזה, הייתה האם בכלל, באופן בסיסי, באופן בזלי, האם ישנם השפעה של היות אדם טרנסג'נדר, האם יש לזה השפעה לפוריות, עוד בטרם הוא בכלל מתחיל כל תהליך שהוא. האם עוד לפני שהוא מתחיל טיפולים הורמונליים, או טיפולים ניתוחיים ניתוחים תחתונים וכולי, האם עצם היות בן אדם טרנסג'נדר או טרנסג'נדרית, האם זה משפיע על הפוריות? וכאן אנחנו מאוד הופתענו, כאשר אנחנו מדברים על נערים או על גברים טרנסג'נדרים, ואני מזכירה, על נשים או על נערות טרנסג'נדריות, על נשים או נערות טרנסג'נדריות, ואני מזכירה, יש לנו אשכים וזרע, הופתענו לגלות שעוד בטרם הם החלו כל טיפול שהוא, מדדי הזרע שבדקנו היו נמוכים יותר ביחס לאוכלוסיית הגברים הסיסג'נדרים. גבר סיסג'נדר, המונח סיסג'נדר, זה כאשר יש התאמה בין מה שהגדרנו את הבן אדם בלידתו לבין מה שהמגדר שהוא מרגיש. זאת אומרת, גבר סיסג'נדר הוגדר בלידתו כזכר והוא מרגיש גבר. ככה, אם יש פה אנשים ממקצועות הכימיה, זה כמו סיס וטרנס. סיס באותו כיוון, טרנס בכיוונים המנוגדים. אז נחזור לעניין שלנו. כאשר אנחנו באים ובודקים את הפוריות, את מצב הזרע בנשים, נשים טרנסג'נדריות, עוד לפני שהתחלנו כל טיפול אסטרוגני, אנחנו רואים שכל מדדי הזרע שלהם, גם מבחינת ריכוז וכמות, גם מבחינת תנועה של הזרע, גם מבחינת צורת הזרע, הכל מופחת וירוד ביחס לאוכלוסייה הכללית. זה פורסם במבוגרים כבר לפני לא מעט שנים, ולפני מספר חודשים, בסוף 2020, יצאה עבודה מאוד מאוד גדולה שהראתה את איכות הזרע הירודה בנשים טרנסג'נדריות עוד לפני שהם התחילו טיפול באסטרוגנים. ואז באה השאלה, מדוע ולמה? למה שזה יהיה? ואז היו כל מיני תיאוריות, שאליהן פחות נכנסתי, כי לזה צריך הרצאה בפני עצמה. תיאוריות שאולי האנשים האלה, בזמן היותם עוברים, נחשפו פחות לאנדרוגנים. אולי במהלך החיים שלהם, בגלל כל מיני שינויים ברצפטורים לאנדרוגנים, מוטציות ברצפטורים לאנדרוגנים, פולימורפיזם ברצפטורים האנדרוגנים, ועוד שלל היפותזות, אולי זהו, זה בעצם הסיבה, או שמא זה דברים סביבתיים. אולי האנשים האלה, ואנחנו יודעים שזרע, זה תא שמאוד מושפע מתנאים חיצוניים, אז אולי האנשים הללו נחשפו יותר לחום, אולי הם, וזה מצב שיכול להיות בטאקינג, מצב שבו אנחנו מסתירים או מכניסים את האשכים פנימה, והדבר הזה גורם לחימום של אזור האשך ויכול מאוד להשפיע על הזרע, לפחות לזמן קצוב. אז אולי דברים סביבתיים, כמו חימום של האשכים בטאקינג, אולי נטילה של כל מיני תרופות, הרבה פעמים יש קומורבידיות עם מחלות כמו דיכאון וחרדה עקב המצב ולוקחים תרופות, אולי זה משפיע על הזרע של אותם נשים טרנסג'נדריות, אבל אף אחת מהעבודות, חוץ מהאובזרבציה הזאת, לא הראתה את הסיבה, או לא הוכיחה את הסיבה, למה האיכות של הזרע ירודה יותר בנשים טרנסג'נדריות. אנחנו באנו ושאלנו את עצמנו בתחילת השנה, ופרסמנו על זה מאמר, ואמרנו לעצמנו, אוקיי, כאן מדובר על נשים טרנסג'נדריות, שהן כבר
יותר מבוגרות בחיים, ובאמת אולי היה להם כל מיני השפעות שאנחנו לא יודעים. בואו ונבדוק את זה בנערות טרנג'נדריות, צעירות, לפני גיל 18, שהסבירות שהם נחשפו לכל מיני דברים היא פחותה. ולהפתעתנו, גילינו שגם בנערות טרנג'נדריות, בין הגילאים 12-13 עד 18, גם התמונה אצלהם מראה שלאותן מתבגרות טרנג'נדריות יש איכות זרע שירודה לעומת כלל האוכלוסייה. חשוב לי להעיר שכלל האוכלוסייה הייתה אנשים, הביקורת שלנו הייתה כלל האוכלוסייה, זאת אומרת כל הגילאים, לא יכולנו להשוות אותם לנערים סיסג'נדרים ללא סיבה לבדיקת זרע, ולכן השווינו את זה לכל מיני גילאים, ויכול להיות שזה היה מושפע. אבל נכון להיום, בבדיקות זרע של נערות ונשים טרנג'נדריות, אנחנו מוצאים מדדי זרע שהם פחותים מכלל האוכלוסייה, והסיבה בין היא באמת ביולוגית, פיזיולוגית, לבין היא מסביבתית, לא ידועה ולא הוכחה. אותו דבר נבדק גם בנערים וגברים טרנג'נדרים. האם עוד בטרם הם החלו את הטיפול בטסטוסטרון כדי להתאים מגדר, האם כבר אז השחלה שלהם פועלת פחות מאשר שחלה של נשים סיסג'נדריות, נשים שיש התאמה בין המין שהם הוגדר להם בלידה לבין מה שהם מרגישות. וזה אפשר לבדוק בכל מיני דרכים, גם על פי רמות הורמונים וגם על פי מספר בזקיקים. זקיקים זה מה שאתם רואים פה, זאת השחלה, ובפנים כל עיגול שחור זה זקיק, זה הבית של הביצית, ואנחנו יכולים ממש לספור את מספר הזקיקים ולהניח שיש בתוכם ביציות, וזה יחד עם כל מיני הורמונים מיוחדים שמראים לנו על תפקוד השחלה, אנחנו יכולים להגיד האם הרזרבה השחלתית של נערים וגברים טרנג'נדרים היא פחותה, שווה או שמה גבוהה יותר מנערות ונשים סיסג'נדריות. וגם אחרים וגם אנחנו ראינו שאין הבדל לעומת מה שראינו בנערות ובנשים הטרנג'נדריות, בנערים ובגברים טרנג'נדרים שבדקנו את הרזרבה, את השארית השחלתית, לא ראינו הבדל לכלל האוכלוסייה. עוד פעם, מבחינת למה והיפותזות, אין לנו עדיין תשובה. חשוב להגיד שכל העבודות האלה נעשו במספר יחסית קטן של אנשים, של פרטים, וזקוקים לעוד הרבה עבודות בתחום הזה. אז זה אלה התשובות שיש לנו בינתיים לפוריות הבסיסית של המטופלים הטרנג'נדרים. מפה באנו והמשכנו את השאלה הבאה, האם התערבויות רפואיות שאנחנו מבצעים, האם הם משפיעים, פוגעים בפוריות? השאלה יחסית פשוטה כאשר אנחנו מדברים על ניתוחים תחתונים. אנחנו באים ואומרים, אם מטופל, הוצאנו לו, הסרנו לו את כל איברי הרבייה, אז בוודאי רבייה כבר לא תהיה. זאת אומרת, אם אנחנו הוצאנו שחלות ואשכים, ושהם בעצם המקור של הביציות והזרעים בהתאמה, בוודאי שלא תהיה לנו הורות ביולוגית, רבייה ביולוגית. למרות שבסוף ההרצאה נראה שאנחנו צריכים להיות מאוד זהירים, כי לא תמיד התמונה היא כל כך פשוטה. השאלה הנוספת והיותר מורכבת היא האם הטיפולים ההורמונליים להתאמת מגדר פוגעים בפוריות. ונתחיל עם נערות או נשים טרנג'נדריות. אני מזכירה, זהו מצב שיש לנו אשכים וזרע לאותם נשים טרנג'נדריות, והן מקבלות אסטרוגנים ואנטי-אנדרוגנים להתאמת מגדר. פה יש כבר עבודות משנות ה-70 והרבה מאוד עבודות, ורוב העבודות, או אפשר להגיד כל העבודות, מראות שיש פגיעה ואף פגיעה משמעותית ביכולת הפריון של אותה אישה טרנג'נדרית. יש לנו ממש שינוי במבנה האשך, גם מבחינת הגודל, שיש לנו ממש הפחתה בנפח וגם במרקם של האשך. יש שינויים היסטולוגיים בתאי הליידינג ובכל התאים שנמצאים בין תאי הזרע, ויש לנו פגיעה על ידי אסטרוגן בכל מדדי הזרע, גם בכמות של הזרע, בריכוז,
גם ביכולת של הזרע לנוע, וגם במבנה של הזרע, עד מצב של אזוספרמיה מוחלטת. זאת אומרת, חוסר זרע לגמרי בנוזל הזרע, בזרמה, בזרימה. זאת אומרת שכל יצור הזרע נפגע. ואת זה אנחנו כבר מכירים הרבה מאוד זמן. שאלות אחרות שיש ואין עליהן תשובות, זה האם המצב הזה הפיך או לא. האם יש ריכוז שבו זה קורה? או האם יש משך זמן שבו זה קורה? ולדברים האלה אין לנו עדיין תשובות. יש מספר עבודות קטן שבו רואים שכנראה יש מצב שהוא הפיך לפחות בחלקו. יפה, את יכולה להביא לי מים? סליחה. כאשר אנחנו מדברים, אפשר מים רק? סליחה. כאשר אנחנו מדברים על נערים או על גברים טרנסג'נדרים שמקבלים טסטוסטרון להתאמת מגדר, ואני מזכירה שפה יש לנו שחלה וביציות, המצב הוא הרבה הרבה יותר מורכב, וכשאנחנו באים לייעוצים ולדבר עם המטופלים, אין לנו תשובה שהיא חד משמעית, וזה בגלל שאין הרבה עבודות. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים שכאשר אנחנו נותנים טסטוסטרון, יש מצב של עיכוב של כל הציר. כל הציר ההורמונלי מעוכב, ובעצם יש אנוביוליישן, אין יותר ביוצים, והמנוריה, שזה חוסר וסת. אבל זהו מצב הפיך. כאשר אנחנו מפסיקים את הטסטוסטרון, הווסתות והביוצים חוזרים, לא תמיד אנחנו יודעים תוך כמה זמן, אבל ברוב רובם או בכל המקרים, זה מצב שהוא הפיך. ישנם עבודות שמראות שייתכן שיש שינויים היסטולוגיים בשחלה, שינויים שנקראים או יותר מדמים מצב של שחלה פוליציסטית. מצב של שחלה פוליציסטית, שחלה פוליציסטית זה שחלה שהיא, זה גם תסמונת, אבל לא ניכנס אליה, שבה יש בנשים סיסג'נדריות רמות של אנדרוגנים גבוהות יותר, השחלות הן יותר גדולות, יש בהם הרבה מאוד סקיקים בהיקף, ויש הרבה פעמים בעיה של ביוצים. באותם נערים וגברים טרנסג'נדרים, ישנם דיווחים שאחרי מתן של אנדרוגנים, של טסטוסטרון, השחלה הופכת להיות דמוית שחלה פוליציסטית, עם נפח יותר גבוה של סטרומה, עם פיזור, סקיקים אופייני. אבל פה בא הוויכוח הגדול, האם זה מצב שעוד היה באנשים האלה, במטופלים האלה, עוד בטרם הם החלו להיות מטופלים בטסטוסטרון, ויש עבודות, דרך אגב, אחרות שמראות שבנערים ובגברים טרנסג'נדרים, עוד בטרם מתחילים טסטוסטרון, יש את התמונה הזאת. אז פה יש ויכוח האם זה מה הביצה ומה התרנגולת, והאם באמת זה טסטוסטרון, המצב היה לפני זה, אבל יש דיווחים כאלה. והדבר האחרון שיש לגביו סימן שאלה, ויש דיווחים סותרים בספרות, האם טסטוסטרון ממש פוגע באיכות הביציות, האם הוא פוגע במספר הביציות, ברזרבה השחלתית. יש מעט מאוד עבודות על העניין הזה, והן קצת סותרות. יש שתי עבודות שהראו שיש ירידה קצת ברזרבה השחלתית, עבודה אחרת, או יותר נכון שתי עבודות אחרות, הראו שאין ירידה ברזרבה השחלתית, עבודה אחת מראה שיש ירידה, אבל רק בחלק מהמצבים, ולכן יש פה סימן שאלה גדול מאוד, האם טסטוסטרון משפיע על הרזרבה השחלתית ועל איכות הביציות. מה שאנחנו כן יודעים, ומתחילים להתאסף פה נתונים, זה האם אנחנו, כשאנחנו באים, ורוצים לתת טיפול, כמו בטיפול בהפריה, טיפול כדי להשרות ביוץ, להשרות מצב שבו יהיו הרבה ביציות שיהיו מוכנות, ואנחנו נדבר על זה קצת בהמשך, על תהליך של שימור פריון והפריה חוץ גופית, אבל האם כאשר אנחנו חיצונית
נותנים לנערים ולגברים טרנסג'נדרים שיש להם שחלות וביציות, אם אנחנו נותנים להם מבחוץ גירוי כדי שהשחלה תיתן לנו הרבה ביציות וביציות בוגרות וטובות, האם יש הבדל בין גברים טרנסג'נדרים ונערים טרנסג'נדרים לבין נשים סיסג'נדריות באוכלוסייה? ופה מצטברות יותר ויותר עבודות, גם מבחוץ וגם מאצלנו, שאין שוני בתגובה לאותם תרופות, לאותם חומרים שמשרים את הגיוס ואת ההכנה של הביציות האלה. אבל מה שכן, וזאת שאלה גדולה שאנחנו מנסים לפתור אותה ולענות עליה כרגע, זה האם לא רק האם מספר הביציות נפגע או איכות הביציות נפגעת, האם גם השלבים אחר כך, שזה ככל הנראה לא, אבל האם השלבים אחר כך, האם ההפריה של אותם ביציות, האם ההתפתחות של אותם עוברים אחרי חשיפה לטסטוסטרון, האם היא שונה? ועל זה עד כה אין לנו שום עבודה מסודרת בספרות, ואנחנו מנסים להיות הראשונים ומקווים להיות הראשונים לפרסם זאת. אני כן רוצה להעיר שידוע גם בעולם וגם בארץ שגברים טרנסג'נדרים אחרי טיפול בטסטוסטרון יכולים להיקלט להיריון באופן ספונטני. האם זה הריונות תקינים תמיד? האם זה שווה ערך לאוכלוסייה הכללית? זה אנחנו לא יודעים. אז עד לכאן ניסינו לענות על שתי שאלות ראשונות בעניין של פוריות. האם המצב הבסיסי, הבזלי של הפוריות של מטופלים טרנסג'נדרים שונה מכלל האוכלוסייה, וראינו שבנערות ובנשים טרנסג'נדריות התשובה היא כן, מדדי הזרע שלהם פחותים עוד בטרם הם מתחילים טיפול באסטרוגן. אצל נערים וגברים טרנסג'נדרים שיש להם ביציות, אין שוני במה שאנחנו יודעים במצב הבסיסי בפוריות. ענינו גם על השאלה השנייה, במה, איך בעצם הטיפולים ההורמונליים להתאמת מגדר משפיעים. ראינו שבנערות ובנשים טרנסג'נדריות, הטיפול באסטרוגן פוגע ביצור הזרע ובמדדי הזרע, האם זה הפיך או לא, זה שאלה גדולה, ועד כמה זה הפיך. וראינו שמבחינת, ככל הנראה, מבחינת בנערים ובגברים טרנסג'נדרים, כנראה הטסטוסטרון, מבחינת השפעה שלו על כמות ביציות ועל איכות ביציות ועל היכולת של הביציות לנוע קדימה לעבר ביוץ, כנראה אין השפעה שהיא כל כך משמעותית, בטוח שאין השפעה שהיא כל כך משמעותית כמו אסטרוגן. האם יש השפעות אחרות יותר בהתקדמות קדימה להתפתחות עוברית והלאה? זה אנחנו לא יודעים. אבל כשאני יושבת בייעוצים האלה, אז חוץ מלדבר רפואה, צריך לחשוב על דברים נוספים. האם בכלל טרנסג'נדרים רוצים להיות הורים ביולוגיים? כי אם לא, אז אין שום חשיבות לשאלות האחרות. והתשובה הזאת כבר ניתנה לפני עשור ושני עשורים ומעלה, והיא לא מפתיעה. אנחנו יודעים ורואים שגם נערים וגברים טרנסג'נדרים וגם נשים ונערות טרנסג'נדריות, השאיפה שלהם והרצון שלהם להורות ביולוגית היא זהה לחלוטין כמו אנשים סיסג'נדרים וכלל האוכלוסייה. כאן האחוזים הם בערך 50%, אבל כאן מדובר בנוער, וזה לא פלא. גם אם ניקח נערים ונערות סיסג'נדריות בכיתה ז' ח' ת', שזה הגילאים שזה נעשה, ונשאל אותם על הורות, הרבה מהם זה לא יעניין אותם באותו רגע, הרבה יותר מעניין זה הוואטסאפ והטיק טוק, ואיך אני נראה באינסטגרם ובעיות חברתיות כאלה ואחרות, אבל בגילאים מבוגרים יותר, והיום אנחנו כבר יש הרבה מאוד מחקרים גם מאצלנו שמראים שהרצון, השאיפה ליצירת משפחה מסוגים שונים ולאורות ביולוגית היא זהה לכלל האוכלוסייה. כאן יש שקף שאני בכוונה לא שמתי אותו, לפני שנמשיך הלאה, אידיאולוגית לא שמתי אותו, אבל לצערי הרב יש כאלה עבודות, והעבודות האלה שואלות השאלה, האם האוכלוסייה והאם הצוות הרפואי על גווניו חושב
שצריכה להיות הורות במשפחות ולאנשים טרנסג'נדרים, וכמובן השקף הזה לא יימצא פה, כי התשובה שלי היא ידועה. ולאור כל מה שראינו על של השפעת התרופות ורצון המטופלים והמטופלות, כל האגודות הגדולות שעוסקות בפריון, בהורמונים ובטרנג'נדרים, אם זה האגודה לרפואה טרנג'נדרית העולמית, אם זה אגודת הפריון ה-SRM האמריקאית, האשרי, אגודת הפריון האירופאית והחברה האנדוקרינולוגית, גם האמריקאית וגם האירופאית, כולם יצאו בהנחיות שלפיהם, על פיהם אנחנו עובדים, שדבר ראשון, היום, וזה לא מובן מאליו, כי עד לפני מספר שנים זה לא היה, כל מטופל טרנג'נדר שמגיע לצוות רפואי, או מתחיל לדבר על טיפולים להתאמת מגדר, מחויב להיות מוצע לו ייעוץ מקצועי על ידי אנשי מקצוע לגבי הפוריות ואפשרויות הפריון הקיימות. כל בן אדם טרנג'נדר שמעוניין בשימור פריון, שעוד מעט נדבר על זה, ובהורות ביולוגית, ההמלצה היא לבצע את זה בטרם הוא מתחיל את הטיפולים ההורמונליים, ואם הבן אדם כבר נמצא על הטיפולים ההורמונליים האלה, ההמלצה היא להפסיק את אותם טיפולים הורמונליים לפחות לשלושה חודשים, ואז להתחיל בתהליכי שימור פריון. ההמלצה הזאת לעניות דעתי תשתנה עם השנים, אבל כרגע זוהי ההמלצה. אז מה זה כשנותנים המלצה לשמר את הפריון ולנסות להימנע מפגיעה בפריון, מה זה בעצם שימור פריון? אז קיימים תהליכים שונים שפוגעים בשחלות, זאת אומרת בביציות, או באשכים, בזרעים, באופן בלתי הפיך. המצב הראשוני והבסיסי והכי ידוע זה מצב שבו יש חבר'ה שחולים בסרטן, הולכים לקבל כימותרפיה והקרנות, שאנחנו יודעים שפוגעים בצורה בלתי הפיכה בביציות ובזרעים, ולכן אנחנו ממליצים להם על שימור פריון. מה זה אומר שימור פריון? זה להוציא החוצה, להוציא מהגוף את הביציות והזרעים, להקפיא אותם הקפאה עמוקה בחנקן נוזלי, כדי שכאשר הגוף נחשף לכל מיני מצבים, בין אם גנטיים או בין אם חיצוניים של חומרים חיצוניים שיפגעו בהם בצורה קשה ובלתי הפיכה, אנחנו נדע שיש לנו בהקפאה את אותם חומרי גלם שהם הביציות והזרעים, ונוכל אחרי כאשר הבן אדם רוצה לאפשר לו לממש את ההורות הביולוגית שלו עם אותם ביציות וזרעים שהוקפאו. היום ככל שאנחנו עוברות השנים, יותר ויותר מטופלים ומטופלות טרנג'נדרים מגיעים אלינו בגילאים יותר ויותר צעירים. אני יכולה להגיד שבמרפאה של דוקטור אסי אורן, זה המרפאת ילדים, מרפאת טרנג'נדרים ילדים, האנדוקרינית באיכילוב, מגיעים כבר ילדים בני 4.5-5, ביחד עם המשפחה וההורים. חשוב לי להדגיש בהקשר הזה, שאין לנו יכולת לשמר פריון באנשים שלא הגיעו לשלב בגרות מאוחר יותר, משום שכל הספרמטוגנזיס והאוגנזיס והבשלות של תאי הזרע שהופכים להיות בוגרים, זאת אומרת הם יכולים להפרות ביצית, ותאי הביצית שהופכים ממאוד ראשוניים לביציות בוגרות שיכולות לקלוט אליהן זרע ולהיות מופרות, התהליך הזה מחייב בגרות מסוימת פיזיולוגית, מצב שבו כבר הופיעו סימני המין המשניים והתאי זרע והביצית בוגרים. לכן אין לנו יכולת להציע שימור פריון, זאת אומרת הוצאה של תאי זרע וביציות בוגרים והקפאתם בטרם הבן אדם הוא בוגר. עד היום אין לנו אפשרות כזאת, יש אפשרות ניסיונית, נדבר עליה קצת בהמשך, אבל לא יומיומית. זאת אומרת, כאשר מטופלים מגיעים לדבר איתנו על פוריות ועל שימור פריון, לאוכלוסייה שהיא פרה-פיוברטלית, לפני כניסה לגיל ההתבגרות, אין לנו מה להציע, אלא אם כן זה ניסיוני, אלא רק לאנשים שהם פוסט-פיוברטליים, והם כבר עמוק בגיל ההתבגרות ומעלה. אז מה הם בעצם הדרכים לשמר פריון?
כאשר אנחנו מדברים על נערות ונשים טרנסג'נדריות, אני מזכירה, יש לנו זרע. ומה שאפשר לעשות זה הקפאת זרע, וזה דבר שאנחנו כבר עושים מלפני שנות משנות ה-70 ואפילו לפני זה, בכל מיני אינדיקציות. הזרע בדרך כלל מגיע אלינו באוננות ועובר הקפאת של זרע, עוד פעם, רק במצבים של בגרות. במצבים שהם לפני גילי התבגרות, אפשר לעשות כל מיני דברים ניסיוניים, כמו להקפיא תאים ראשוניים, או להקפיא רקמות אשך, ומהם אחר כך למצות, ואולי בעתיד לבגר את התאים הראשוניים לתאי זרע בוגרים במעבדה, אבל כל זה ניסיוני, ואם אנשים בוחרים את זה, זה מחייב ועדת אלסינקי, אתיקה והסכמה כמובן של ההורים, אם זה מתחת לגיל 18 והפרט עצמו. ולכן הדרך השכיחה ביותר לשימור זרע זה הקפאת זרע, לרוב באוננות. השלבים הם יחסית קצרים, מספר בדיקות, ובזה זה מסתיים. כמובן שרפואית זה מאוד קל, אבל רגשית זה תהליך לא פשוט בכלל לנערות ונשים טרנסג'נדריות. צריך לזכור, זה תהליך שגובה מהם מחיר רגשי לא פשוט, העניין של אוננות וכל ההתחברות להקפאת זרע. כאשר אנחנו מדברים על שימור פריון לנערים וגברים טרנסג'נדרים, פה התמונה הרבה יותר מורכבת. אנחנו יכולים להקפיא ביציות, אנחנו יכולים להקפיא עוברים, זה דברים שאנחנו יודעים לעשות אותם, אבל זה מחייב אותנו התערבות רפואית כבר הרבה יותר מורכבת, משום שהביציות לא יוצאות בעצמם החוצה, ואנחנו צריכים להוציא אותם החוצה. יש הרבה מאוד שלבים, זה בעצם הפריה חוץ גופית מלאה, צריך הרבה מאוד בדיקות לפני זה. לאחר מכן, כדי, והנה אותם סקיקים שמכילים את הביציות, כדי שיהיה לנו הרבה מאוד סקיקים שיוצאים לדרך ונהיים מוכנים עם ביציות בוגרות, אנחנו צריכים לתת הורמונים מבחוץ. ההורמונים האלה מחייבים הזרקה יומיומית לבטן, לפחות של שבוע וחצי, שבועיים, של מכלול הורמונים. זה לא דבר שהוא מאוד נעים וטריוויאלי. ובסופו של תהליך, כשאנחנו רואים על ידי כל מיני סימנים שהביציות האלה מוכנות, אנחנו צריכים להוציא אותם החוצה. ברוב המקרים, והדרך השכיחה היא להיכנס דרך הנרתיק ולהגיע לשחלות, ובפעולה של שאיבה להוציא אותם החוצה. כל התהליך הזה הוא תהליך מאוד התערבותי, בין אם לתת תרופות עם תופעות הלוואי, בין אם לשאוב את הביציות מהנרתיק. אני אומרת הערת בצד, אפשר גם מהבטן, אבל זה תהליך יותר מורכב. זה תהליכים של הנערים והגברים הטרנסג'נדרים באים בניגוד מוחלט למה שהם חשים. זה הורמונים שנתפסים כנשיים. זה תהליך שמחבר אותנו מאוד, וגם אפילו חודרנית לעברי רבייה נקביים, והתהליך הזה הוא מאוד מאוד לא פשוט. אבל כאשר אנחנו מציעים שימור פריון לנערים וגברים טרנסג'נדרים, עוד פעם, בגריל, כשהם כבר מתבגרים ומעלה, זוהי הדרך. בשלבים מוקדמים יותר, שזה שלבים לפני גיל ההתבגרות, אנחנו לא יכולים להציע את הדבר הזה, כי הביציות לא יהיו בוגרות. יש כל מיני דברים ניסיוניים, כמו הקפאת רקמות שחלה, וכמו הוצאה של ביציות צעירות, הקפאתם בתוך כוונה שאולי פעם נדע במעבדה לבגר אותם, אבל הכל מאוד ניסיוני בעניין הזה, ודורש הרבה מאוד מחקר. פה הגענו בעצם למצב, שהנה יש לנו יכולת להציע למטופלים, לשמר את הפריון שלהם על ידי הקפאת הזרע או הביציות שלהם, הגמטות שלהם, לפני שהם נחשפים לכל מיני תהליכים, כמו הורמונים או כמו ניתוחים להסרת אברי הרבייה, כדי שבעתיד הם יוכלו להשתמש בזה וליצור ילד שהוא ילד ביולוגי. אבל זה עדיין לא הריון. זה אותם זרעים וביציות מוקפאות, שנוכל כמובן במעבדה ליצור מהם עוברים. אבל לאן נחזיר אותם? איך בעצם ניצור הריון? איך בעצם ניצור ילד ביולוגי? ופה אנחנו נכנסים בעצם למה האפשרויות היום של מטופלים ומטופלות טרנסג'נדריות להשיג ביד ילד חי. וכל הדברים האלה מחויבים בייעוצים הקליניים שלנו להינתן, להיאמר ולהיות מובנים.
כאשר אנחנו מדברים על נערים או גברים טרנסג'נדרים, אני מזכירה, יש רחם ושחלות, במידה והם לא הוצאו, אז יש לנו רחם, ויש לנו שחלות. אז או שאנחנו לוקחים זרע, לא משנה מאיפה, מפרטנר, או מהורות משותפת, ומכניסים פנימה לתוך הרחם של אותו גבר טרנסג'נדר, או משתמשים בביציות שלו, מפרים אותם ומכניסים או לרחם שלו, או לרחם של פונדקאית. אני רק אומרת הערת בצד, פונדקאות בארץ אסורה, וזה חייב להאמר, ולכן אם זאת הדרך הנבחרת, זה רק בחוץ לארץ. כאשר אנחנו באים לדבר על נשים או נערות טרנסג'נדריות, אני מזכירה, יש להם זרע, אין להם רחם, אז את הזרע הזה אנחנו יכולים לקחת ולהכניס לפרטנרית או להורות משותפת, או לקחת ולעשות הפריה לביצית במבחנה, ולהכניס לבת זוג או לפונדקאיות, אסור פונדקאית בישראל, אבל להורות משותפת, או שאנחנו יכולים, וזה בכנס לפני 4 שנים, בכנס מאוד גדול שלנו, עמד על הבמה איש מאוד חשוב בתחום הפריון, ואמר, מה הבעיה? אפשר להשתיל רחמים לנשים טרנסג'נדריות. ובתמונה אתם יכולים לראות את לילי אלבה. לילי אלבה זה אישה טרנסג'נדרית שחיה ב-1880 פחות או יותר. זוהי, היא הייתה אמנית דנית, על הסרט הנערה הדנית, מי שראה זה עליה. היא הייתה אישה טרנסג'נדרית, שאז לא היה צריך אלסינקי ולא היה צריך ועדות, והיא עברה מספר ניתוחים, ניתוח אחד להסרת אברי הרבייה שלה, ניתוח שני להשתלה של שחלה, וניתוח שלישי להשתלה של שחלה ורחם כדי להיות בהיריון. 3 חודשים אחרי הניתוח של השתלת רחם, היא נפטרה בגלל דום לב לאור זיהום, ספסיס מאוד חמור. אז היום יש בעולם מספר מקרים בודדים של השתלות רחם, אבל לא לטרנסג'נדרים, אלא במצב אחר שלא ניכנס אליו. לא ידוע לי מקרה נוסף חוץ מהמקרה הזה, ובישראל לא בוצע עדיין השתלת רחם, זה תחרות בין כל המרכזים הגדולים, אבל זוהי אופציה שתיאורטית קיימת, אבל מעשית עדיין לא. ועם כל זאת, אנחנו יודעים שמעט מאוד מטופלים ומטופלות טרנסג'נדריות משמרים פריון. מהרבה סימות הם לא משמרים פריון. א', כי זה מאוד יקר וזה לא מכוסה ברוב המקומות, לא, גם לא בישראל, על ידי סל הבריאות. זה פעולות שמנוגדות להם, אם זה אוננות, אם זה קבלה של הורמונים, אם זה שאיבה וכל מיני פעולויות חודרניות. הם הרבה מאוד פעמים צעירים, העיסוק הזה לא נמצא בראש מעייניהם, וזה גם דוחה להם את הטיפול, וזה ככה מאוד מאוד מלחיץ אותם, וכל החשש והפחד מסביבה שהיא סביבה דיסקרימינטיבית, סביבה שהיא לא טרנס פרנדלית, שהיא מתייחסת לא יפה, ולפיכך זה מונע מהם את שימורי הפריון, ובכלל את הדיבור על פריון ושימורי פריון והריונות. לאור כך אנחנו הקמנו את מערך לרפואת טרנסג'נדרים באיכילוב ב-2017, שזה מערך מולטי-דיסציפלינרי עם הרבה מאוד רופאים מדיסציפלינות שונות, כדי באמת להנגיש רפואה נכונה ורפואה טרנס-פרנדלית למטופלים שלנו. מספר המטופלים עלה בצורה אקספוננציאלית. בתוך המרפאה הזאת יש גם את המרפאה שלנו לפריון, מרפאה לגניקולוגיה בכלל, ולא נכנסנו לזה, אבל לפריון בפרט. שם אנחנו נותנים את כל הייעוצים ועושים את שימורי הפריון מגילאים 11-12 ועד גילאי סוף הפריון. היום אנחנו בעצם ראשונים בעולם מבחינת האחוזים של שימור פריון. אני רואה את זה לא כחלק מהרפואה, אולי גם חלק מהרפואה הטובה שלנו, אני מקווה, אבל גם בגלל שזה התרבות בו, התרבות, גם התרבות היהודית וגם התרבות הישראלית לילדים ולמשפחה. ואני רוצה לסיים עם סרטון קטן ולהראות שלא תמיד אנחנו צריכים לקחת דברים כמובן באליו. פה הגיע אליי מטופל, גבר טרנסג'נדר בן 26, שהיה על טיפול בטסטוסטרון 6 שנים, הוא עבר ניתוח תחתון מלא, כולל שחזור של איבר מין זכרי, אבל הוא זכר שבניתוח השאירו לו חתיכה קטנה של שחלה, ואנחנו בעזרה של גם של אנשי האולטרסאונד, איתרנו את אותה שחלה קטנה, נתנו גירוי הורמונלי, ו...
הצלחנו בעצם להשרות ביוט של הרבה מאוד זקיקים וביציות, ומה שאתם רואים פה זה את המחט שנכנסת דרך הבטן, כי לא היה יותר נרתיק, היה שחזור של איבר מין זכרי. דרך הבטן נכנסנו והצלחנו לאסוף 22 ביציות, יש עם 13 עוברים, זאת אומרת עם 13 עוברים שהיו בשלבים התחלתיים, 10 עוברים יום 3. הגבר הטרנג'נדר הזה נשוי וחי עם אישה טרנג'נדרית, ובאישורו אני יכולה לומר שיש כרגע פונדקאית בחוץ לארץ, שנושאת מהעוברים האלה שאנחנו שולחים לחול, תאומים בן ובת בהיריון מתקדם, וברגע שהם יוולדו, הם יגיעו לארץ. אז אם יש לי עוד ככה, התחלתי עם טייקו מסאג' ואני גם מסיימת עם טייקו מסאג', הטייקו מסאג' הבסיסי, שאני רואה את זה כחובה להתייחסות שוויונית לכל מטופל ומטופלת באשר הוא, אני רואה את זה כזכות גדולה לטפל באוכלוסייה להט"בית ולהיות חלק ממנה, אני מקווה שזה ככה יושתת על האוכלוסייה כולה, ובעניין של הזומינג שלי, כל בן אדם, אם זה חבר, חברה, מורה בבית הספר, היועצת, הפסיכולוגית, רופא המשפחה, רופא הילדים, לזכור לדבר על פוריות, לזכור לדבר על היכולת לשימור פריון באוכלוסייה הטרנסג'נדרית, ואם לא, אז להפנות אלינו, כי זוהי זכות גדולה להיות הורה, וזוהי זכות שוויונית לכל אחד ואחת מאיתנו. אז תודה רבה על ההקשבה, ואני מקווה שנהניתם. ערב נעים. תודה רבה, אדר. אנחנו רק באמת נשמח לשאול כמה שאלות בזמן שנשאר לנו. חברים, אם יש מישהו שעדיין רוצה לשאול שאלה, זה ממש הזמן להשאיר אותה. אנחנו נבדוק גם בדקות הקרובות. אני רואה כבר שאמרו כל הכבוד, אדר אמיר, ולמרפאה טרנס איכילוב ודוקטור איריס יאיש. נכון, איריס יאיש, אני רק יאיר, זו אנדוקרינולוגית בכירה, שהייתה שותפה בהקמה והיא דוחפת המון המון, ואחראית על כל הרפואה, על כל הטיפול ההורמונלי במבוגרים, ועושה עבודה קשה מאוד. יופי, אז תודה רבה באמת ככה, זכינו לשמוע עוד שם. אז באמת התחילו לשאול אותנו מספר שאלות, אני אשאל אותם לפי הסדר שהם עלו. אז קיבלנו שאלה אחת שהולכת ככה, האם בכל זאת יש טרנסג'נדרים צעירים שמתחילים כן לשאול שאלות על פוריות מראש, עוד בגיל שאולי סיסג'נדרים לא ידברו על פוריות עם רופא, למשל גיל התבגרות כלשהו, האם הורים גם מגיעים יותר מודעות היום לשאול איזה שאלות, או שאת עדיין מרגישה שאת צריכה בעיקר להכניס עדיין את הנושא הזה לתודעה? אני מרגישה, קודם כל אנחנו כל הזמן מכניסים את הנושא הזה לתודעה, ואנחנו עושים הרבה מאוד הרצאות בקהילה ומסתובבים בקופות החולים, אבל אני מרגישה שיותר ויותר חבר'ה מגיעים לייעוצים, המודעות שלהם, הם אנשים אינטליגנטים, קוראים, רואים, מגיעים אליי למרפאה של הפריון, אני יכולה להגיד למרפאת הפוריות וייעוץ פריון, הנערה הטרנסג'נדרית הכי צעירה שהגיעה הייתה בת 9-10, והנער הכי צעיר היה בן 10-11, הנערה הכי צעירה או ילדה הכי צעירה שהצלחנו להקפיא זרע זה בגיל 11, לפני זה לא היה, לא מצאנו זרע, והנער הטרנסג'נדר הכי צעיר שהקפאנו ביציות היה בן 12.5. כן, יש, זה כמה דברים, זה או המטופלים והמטופלות עצמם שמגיעים, אני חושבת, ואני גם אימא לטינג'ריות וגם רואה, גם באוכלוסייה הכללית, היום העניין של מיניות, והיא בגילאים הרבה יותר צעירים, גיל ההתבגרות היום מתחיל בגיל הרבה יותר צעיר, ולכן, כן, אני בפירוש רואה שהגיל הולך ויורד, ומי שאמר פה, אני מסכימה איתו, ההורים מביאים הרבה יותר, גם בגלל התרבות פה, אני רוצה נכדים, ויש לי גם לא מעט מקרים שיש להורים בעיה עם העניין, בכלל, עם כל עניין של התאמה מגדרית, והסבא והסבתא מביאים את הנכדים כדי שיהיה להם דור המשך. אז כן, אנחנו עושים הרבה עבודת קהילה, אבל אני מרגישה, ואנחנו מרכזים מאילת וקריית קריית שמונה, שיותר ויותר חבר'ה מגיעים, גם מעצמם וגם מהלחץ החברתי. תודה רבה על התשובה המפורטת.
קיבלנו עוד שאלה ששאלו אותך ככה. האם טרנסג'נדרים שחווים מורות ביולוגית לא מחזקים ומחזירים את הדיספוריה שהם ניסו לצמצם מלכתחילה עבור עצמם? שאלה מצוינת. אז קודם כל זה תלוי מתי. אם אנחנו מדברים על, קודם כל על שלב ההיריון עצמו בגברים ומנערים, יותר גברים, ויש לי כמה גברים עכשיו שנמצאים בתהליכי היריון ממש לרחם של עצמם, בוודאי שיש פה, כי מבחינה פיזיולוגית ההיריון שלהם הוא לגמרי רגיל, לא צריך היריון בסיכון, הוא רגיל לגמרי. אבל מבחינה רגשית, חד משמעית כן, גם מעצם זה שמפסיקים טסטוסטרון, וגם מעצם השינויים, זה דברים שכבר תועדו בספרות, וגם אנחנו רואים אצלנו, ולכן מאוד חשוב להיות מאוד פתוחים, ויד ביד ללכת עם המטופלים, ויד ביד ללכת עם עובדי, עם הצוות הרגשי, אם זה עובדות סוציאליות, אם זה פסיכולוגיות, אם זה פסיכיאטרים אם צריך, כדי לעבור את התקופה הזאת, בפירוש כן. אחר כך במשפחות כשלעצמם ההוריות, הם כבר אבא ואמא על פי המגדר שלהם. אז ככה שהתשובה לא, הם בפירוש אבא ואמא על פי המגדר של עצמם. אז לא, אני לא מצאתי בספרות, וגם מהאנשים שאני מכירה, אני לא מכירה בעיות כאלה. השלב יותר הקריטי הוא בגברים טרנג'נדרים בזמן ההיריון עצמו. כן, זה נשמע בסך הכל באמת הגיוני, בגלל שיותר יותר, משהו יותר שרואים אותו, משהו שיותר מרגישים אותו. השאלה האחרונה שקיבלנו בינתיים, אני שוב פעם אומרת, חברים, אם עדיין יש לכם רצון לשאול שאלה, זה ממש הזמן, אנחנו בודקים עדיין את השאלות שאתם שולחים. אז קיבלנו שאלה שהולכת ככה. דיברת על שימור פריון והייעוץ שמגיע למטופלים והמטופלות. מעניין אותי לדעת האם טרנסג'נדרים רואים את ההשפעות השונות על הפוריות בכלל כחלק משמעותי עבורם בטיפול ובמסע שלהם, או שכשמדברים איתם על זה, הם מנסים להסיט את הדיון הזה הצידה, ולרוב מעלים את זה רק בשלב מאוחר יותר, בגלל שמה שיותר היה דחוף להם זה ההפחתה המיידית של תופעות הדיספוריה. זה מאוד תלוי, זה מאוד סובייקטיבי, מאוד תלוי באדם עצמו, אין לי תשובה חד משמעית, אני יותר מדברת על אנשים שהם מתחת לגיל 20, כי מי שמגיע מגיל, אחרי גיל 20 בדרך כלל מגיע מההחלטה שלו, מאוד מגובשת, הרבה מהם מבינים גם שהם צריכים להפסיק את הטיפולים להתאמת מגדר, בין אם זה אסטרוגן או טסטוסטרון לתקופה מסוימת, אבל כן, בגיל ההתבגרות, עצמו, בגילאים של 12, 13, 14, 15, 16, שזה הרבה מאוד חבר'ה שאני רואה עכשיו, דוחק להם יותר העניין של אני רוצה להתחיל את הטיפול להתאמת מגדר, אני רוצה להיות אני, מובן לגמרי, והרבה פעמים זה באמת ההורים שמביאים, ואז אנחנו יושבים ומדברים על זה שהתחייה של הטיפול היא בדרך כלל מאוד קצרה, אם אנחנו מדברים על הקפאת זרע, אנחנו בשבוע יכולים לגמור את העניין הזה, זאת אומרת כל יום, יומיים, אפשר להגיע לתת זרע ובזה זה נגמר בשבוע. אם אנחנו מדברים על שאיבת ביציות, שזה תהליך יותר מורכב, היום אנחנו בתהליכים של שבועיים וחצי, שלושה, יכולים לסיים את התהליך. ככה שהזמנים מאוד התקצרו, זה לא כמו שהיה בעבר, שטיפול הפריה חוץ גופית לקח חודש וחצי, חודשיים. היום בשבועיים, שבועיים וחצי, אנחנו מגדלים, מסיימים את הטיפול, אבל נכון שזו נקודה שעולה, אני לא רוצה לדחות, אני רוצה או רוצה מחר להתחיל, ולכן כשאנחנו יושבים ומדברים, זה חלק מהשיח, חלק לפעמים מאוד גדול, עד כמה ההורים מוכנים ללכת לקראת הילד או הילדה, עד כמה הילד או הילדה מוכנים ללכת לקראת ההורים ועצמם, זה דיון שלם. כן, ברור, כל מקרה פה באמת מאוד שונה. קיבלנו עוד שאלה, רוצים לדעת האם משהו כלשהו מהמחקרים שאתם מבצעים במרפאה על פוריות בטרנסג'נדרים עוזר או מלמד אותך כמדענית וכרופאה משהו על האוכלוסייה הכללית כשזה מגיע לפריון? שאלה מעולה. התשובה היא כן, כי אנחנו צריכים לזכור שיש לנו, אני אתן דוגמה אחת אבל יש עוד דוגמאות, יש לנו למשל תסמונת שנקראת תסמונת השחלה הפוליציסטית, זה תסמונת שמשלבת מספר דברים, אבל אחד הדברים המרכזיים בה זה עודף אנדרוגנים, זה עודף טסטוסטרון, זה עודף אנדרוגנים אחרים, הורמונים זכרים אחרים מאוד פוטנטיים,
שמשפיעים על הפוריות, שמשפיעים על תוצאה של הפריה חוץ גופית. ופה יש לנו, אני לא יכולה להגיד מודל כי זה מנעם, אבל יש לנו כאן מצב שאנחנו בעצם מבחוץ משתמשים באותם חומרים, ואנחנו יכולים ללמוד הרבה מאוד על העניין הזה של, של התסמונת הזאת, והפוך, גם מהתסמונת אנחנו לומדים על האוכלוסייה הטרנג'נדרית. אז לדוגמה, אני אתן רק דוגמה, אנחנו יודעים שהזקיק, הבית שבו נמצא את הביצית, יש בתוכו נוזל. הנוזל הזה, שהוא בעצם האוכל של הביצית ומה שגורם לה לתהליך ההתבגרות וההבשלה שלה, מכיל כל מיני חומרים ו-mRNA ועוד הרבה מאוד דברים. מאוד מעניין אותנו לדעת האם החומרים האלה משתנים במצב של טסטוסטרון גבוה בשחלה הפוליציסטית, ובמצב דומה באוכלוסייה הטרנג'נדרית, ואנחנו אוספים את החומרים האלה ובודקים אותם. אז זה דוגמה אחת, וגם אחר כך מבחינת ההשפעה של האנדרוגנים האלה על ההתפתחות העוברית בנשים סיסג'נדריות עם הורמונים זכריים גבוהים וכולי. זה דוגמה אחת, אבל יש לנו עוד מספר דוגמאות שכן, אנחנו חד משמעית לומדים גם לגבי אוכלוסיות אחרות. אני אתן עוד דוגמה, מבחינת לדוגמה הטכניקות של שימור הפריון שלא כך נכנסתי אליהם, מאיפה שואבים וכולי, יש מצבים של נערים ונערות ואפילו ילדים וילדות שאנחנו צריכים לעשות עם שימורי פריון מסיבות אחרות, כמו סרטן, כמו טרנר, שזה מצב שבו יש מבחינה כרומוזומלית X0, זאת אומרת חסר X1 ויש להם, השחלות שלהם מתנוונות הרבה יותר מהר, אנחנו נעזרים בכל מיני טכניקות ממש ביצועיות של חדר ניתוח ומעקבים איך לעשות את זה בגילאים כל כך צעירים לאור הניסיון הגדול שאנחנו צוברים פה. אז כן, יש מכלול שאלות. גם קליניות okay. וגם ממש בסיסיות של מדעי המחקר בסיסי. מעניין מאוד, אני מקווה שזה באמת ענה לשאלה למי ששאל, וקיבלנו ממנו בינתיים שאלה נוספת שהוא רוצה לדעת, הוא כותב ככה, מעניין אותי גם לדעת האם יש מוטיבציה בסוגריים משנית בחלק מהמקרים על רמות הורמונים אצל טרנסג'נדרים לפני טיפול התאמה, להוכיח שטרנסג'נדר זה מצב אמיתי שמתחייב התייחסות רפואית כלשהי. אם הבנתי נכון את השאלה, האם יש, אני מקווה שהבנתי נכון, האם יש שוני ברמות ההורמונים באנשים טרנסג'נדרים, הורמוני המין, בנשים טרנסג'נדרים לעומת אנשים סיסג'נדרים, התשובה היא אין הבדל. לא מצאו הבדל. אני חושבת שהוא ניסה לשאול על המחקרים, אם אני מבינה נכון, על המחקרים, שכאילו, האם זה נועד עדיין להסביר את זה, זאת אומרת שטרנסג'נדר זה מצב אמיתי. טרנסג'נדר זה ברור שזה מצב אמיתי, כי אנחנו בוקשים בהם כל יום. השאלה היא, האם האתיולוגיה, אם אני מבינה נכונה, נכון, האם האתיולוגיה היא בגלל רמות הורמונים שונות ביחס לאנשים אחרים, אז התשובה היא לא. רמות ההורמונים הם כמו אנשים, הורמוני המין הם כמו אנשים סיסג'נדרים. אוקיי, תודה רבה. עוד שאלה ששלחה לנו פה מישהי שמראה את הוובינר, כשמדברים על שימור פריון לנערים שהחלו בלוקרים לפני קבלת וסת, האם התהליך שונה, אורך יותר זמן? שאלה מעולה, אני לא נגעתי בבלוקרים. רק אני רוצה שני דברים להעיר לאותו אדם ששאל מקודם את השאלה על ההורמונים, כי זה הרצאה בפני עצמה, ואם הוא ירצה לכתוב לי או זה, אני אפנה אותו. יש הרבה מאוד היפותזות לגבי שינויים ביולוגיים, גם במוח, ממש במוח, ב-MRI, גם בחשיפה פרנטלית להורמונים, אז אני אשמח להפנות כדי למצוא באמת את הגורם ואת האתיולוגיה לעניין של זהות מגדרית, זה אחד. ובקשר של השאלה של הבלוקרים, הבלוקרים עצמם הם חוסמים את כל הציר, חוסמים, כל ההורמונים נופלים לרצפה. אין שום התבגרות של תאי זרע ותאי ביצית. זאת אומרת שתחת טיפול בבלוקרים, אי אפשר לשמר פריון, אין זרע ואין ביציות. היה מאמר אחד בניו אינגלנד שהראה שתחת בלוקרים הצליחו במקרה אחד להוציא שתי ביציות, הם היו ביציות צעירות ולא טובות, זאת אומרת אי אפשר, תחת בלוקרים אין לנו הבשלה של תאי המין ואי אפשר לשמר פריון. אוקיי,
אבל זהו תהליך הפיך. יש לנו הרבה מצבים שאנחנו נותנים בלוקרים, לא בטרנג'נדרים, למשל בהתפתחות, בהתבגרות מוקדמת, זה הטיפול, וזה מצב הפיך. תוך כדי הטיפול בבלוקרים אי אפשר. אם מפסיקים לטפל בבלוקרים, אחרי תקופה מסוימת שאנחנו לא יכולים, זה מאוד סובייקטיבי, אנחנו לא יכולים לשער אותה, זה יכול להיות כמה חודשים, זה יכול להיות יותר, הציר משתחרר וחוזר אל עצמו, ואין שום בעיה לשמר פריון. העניין הוא שלעומת מצבים רפואיים אחרים, כמו התבגרות מוקדמת, כמו סרטנים מסוימים, שנותנים בלוקרים לתקופה מסוימת כדי להשקיט הכל, ואז מפסיקים אותם והבן אדם חוזר למצב רגיל, בטרנג'נדרים בדרך כלל, על גבי הבלוקרים, על גבי התקופה מסוימת של בלוקרים, ילבישו את ההורמונים להתאמת מגדר, את הטסטוסטרון או את האסטרוגן, ואז לאט לאט לשחררו את הבלוקרים, ואז כבר הם בעצם יהיו חשופים לאסטרוגנים ולטסטוסטרון. אין תקופה בדרך כלל שיפרים מהכל, ולכן זאת בעיה, כי אם ישחררו לגמרי את הבלוקרים ולא ייתנו דברים אחרים, אז ישר יופיעו סימני המין המשניים, מה שניסינו למנוע. לכן, תחת בלוקרים אי אפשר לשמר, אפשר להפסיק את הבלוקרים בפירוש, ואחרי תקופה מסוימת להקפיא ביציות או זרע, אחרי שהציר הציר יחזור לעצמו, אבל אז המחיר יהיה סימני מין משניים. תודה רבה גם על ההסבר בהזדמנות הזאת על בלוקרים וההשפעה שלהם, זה באמת גם משהו שעולה בגילאים מוקדמים לכולם. אני רואה בינתיים שזה השאלות שקיבלנו, נכון חברים? אם מישהו עכשיו במקרה שולח, אני עוד אספיק לשאול. זה כנראה כל מה שקיבלנו בינתיים. דוקטור אדר אמיר, יש עוד משהו שתרצי להגיד לפני שככה נסגור את השידור וניפרד לשלום? א', המון תודה, אני רואה בזה חשיבות עליונה וכבוד גדול. וב', כל שיתוף פעולה יתקבל בברכה, וגם כל הפנייה אלינו, עם מי שאתם מכירים, בשמחה גדולה. תודה רבה, זה באמת חשוב. זה חברים, כל מי שצופה בנו, אם באמת אתם רוצים לשמוע עוד, לשאול עוד, יש לך מייל שאת רוצה כן, להעביר? כן. אוקיי, אז אנחנו נקבל את המייל ואנחנו נעביר אותו. מעולה, אני אעביר אותו הלאה לאנשים שהיו רשומים כאן, אז אתם תוכלו ליצור קשר עם דוקטור אדר אמיר על כל עניין מקצועי או ספציפי יותר לגבי מישהו שאתם שמכירים. אז כמו שאמרנו גם בהתחלה, המון המון תודה לכל מי שצפה בנו, זה כאמור נושא מאוד חשוב, יש קצת הרבה פחות מודעות אליו, ובכלל העניין של טרנסג'נדרים, אז זה באמת הזדמנות נפלאה לארח הרצאה על הנושא. דוקטור אדר אמיר, המון המון תודה לך שהיית איתנו, שחלקת איתנו מהידע שלך, מהניסיון שלך. הוובינר הזה, כמו שאמרתי בהתחלה, הקלטנו אותו, ככה שאם הצטרפתם לשידור בחלק מאוחר יותר שלו, אם פספסתם משהו, אם ענו לכם על תשובה לשאלה, ולא שמעתם את כל התשובה, אז אתם יכולים ממש בסיום, ממש עוד דקה, תוכלו לראות את הכל מההתחלה ולמצוא את המידע. יש גם הקלטות של וובינרים קודמים שלנו בארכיון של הוובינרים באתר, וגם יש לנו משוב, אתם קיבלתם את המשוב מי שנרשם במייל, ומי שלא יש אותו גם מתחת פה לשידור, וזה עוזר לנו להשתפר, אז אני מאוד נשמח שתענו לנו. אז שוב, תודה רבה שהיית איתנו דוקטור אדר אמיר הערב, תודה רבה לכולכם, ושיהיה המשך ערב טוב ולילה נעים. ערב טוב, תודה רבה. תודה.